צהריים טובים לכולם, כאן רון אנדסמן ברימוס עצמה פתח תקווה, ואנחנו נמצאים ברחוב פינסקר 45. הסיבה שאנחנו נמצאים כאן היום, כי התחלתי לשווק כאן דירה חדשה השבוע, דירה מהממת. הבניין עצמו הוא בניין מ-1995, ככה שלדירת ארבעה חדרים שלנו יש מרפסת שמש, יש ממ"ד ויש יחידת הורים. הדירה עצמה היא ענקית, היא סביבה 100 מטר, אין דירות כאלה כבר היום כמו שאתם יודעים. והסביבה עצמה אפשר לראות שהסביבה היא פתוחה, הנוף כאן הוא פתוח, הבניין עצמו מרוחק משער הכביש, שזה פשוט מדהים, זה שקט, אפשר לשמוע אפילו את הציפורים מצייצות, הנוף פה הוא די ירוק. והמחיר, מחיר אטרקטיבי חברים. אז זה הזמן לחייג ל-054-637-1736 ולתאם סיור בנכס עוד היום. והכי חשוב, הכי חשוב חבר'ה, זה לשתף את הסרטון, כי יכול מאוד להיות שיש לכם חבר שהדירה הזאת בול מתאימה לו. אז אם אהבתם את התכנים האלה חבר'ה, תעשו לייק לדף הפייסבוק שלנו, רון אנדסמן, יועץ נדל"ן בכיר, ותהיו הראשונים לקבל את כל הדירות הכי שוות בפתח תקווה. תודה רבה ולהתראות.